בוקר טוב, אני גם מצטרפת לכל המתרגשים. אני אגיד שאני התחלתי לעסוק במיניות בעצם דרך חינוך מיני. כלומר, ההתחלה שלי הייתה בזה שלמדתי בדלת פתוחה באגודת תכנון משפחה, והייתי עוברת בבתי ספר ומדברת עם מתבגרים ועם ילדים על מיניות, ואחר כך הרחבתי את זה גם לשיחה עם ההורים, ואחר כך הרחבתי את זה ללימודי טיפול מיני. והיום כשאני כבר יש לי ככה את שני הכובעים, גם של הקליניקה וגם של החינוך המונע, אני אגיד, כשאני באה למתבגרים אני אומרת להם, חבר'ה תקשיבו לי עכשיו, אני חוסכת לכם הרבה כסף לעתיד, כאילו שלא נצטרך להיפגש בקליניקה. אבל החלק החסר בתוך הסיפור הזה זה שבעצם את התפקיד שלי, מה שאני עושה בבית הספר, היו צריכים לעשות ההורים, והרבה פעמים יש איזה מין וקום כזה. אז על הוואקום הזה אני אנסה לדבר היום במפגש הקצרצר שלנו. אז אני אתחיל מזה שאני אסביר קודם כל מה זה מיניות בעיניי, או לפחות ההגדרה שאני הכי אוהבת שמצאתי ככה בשנים שאני עוסקת בתחום, הגדרה של ארגון הבריאות העולמי, שבעצם אומר שמיניות זה סוג של אנרגיה מולדת, אנרגיה טבעית, נורמלית, שמניעה אותנו לבקש חום ואהבה ואינטימיות, ואני מבחינה בהגדרה הזאת בין מיניות לבין אירוטיקה. כלומר, כשאבא ואמא מחזיקים את התינוק, מחבקים אותו, מכילים אותו, שיש מגע על האור, שיש ויסות דרך המגע, בעצם הילד את הדבר הזה, את התחושה הזאת, הוא אחר כך לומד, מפנים, מרגיש בתוכה נינוח ושלב, ואז הוא מחפש אותה עם ילדים בני גילו, ובהמשך ככה עם פרטנרים גם מיניים. ובעצם המיניות מערבת את כל החושים שלנו, וכשאנחנו גדלים, אז היא ככה גם מעוררת ומדליקה, והיא כמובן משפיעה על המחשבות והרגשות והאינטראקציות הבין אישיות שלנו. כלומר, אם אני אוהבת את הגוף שלי, אם אני רגישה בנוח בתוכו, אם אני יכולה להסתכל בעיניים לאחר, אם אני יכולה לעשות מסע ומתן, אני יכולה להגיד מה נעים לי, אז אני יכולה גם ליהנות מתוך החוויה. ואני אתן דוגמה, אני אתן הרבה דוגמאות על הילדים שלי, יש לי שניים ואני... אולי אני דופקת אותם בדברים אחרים, אבל חינוך מיני כמו שצריך הם מקבלים. אז הבן שלי, היום הוא כבר בן 3.5, אבל לפני זה 1.5, ככה באנו לאסוף אותו בסוף היום מהגן, ולא מצאנו אותו בחצר, ולא מצאנו אותו באגן, וגננות אומרת, תלכו, תלכו, הוא בסוף, הוא בסוף, כזה. מקיפים עם הגן את החצר, והוא בסוף, והוא עומד על הגדר, הוא מחזיק ידיים עם ילדה מהגן השני, והם שניהם ככה מחזיקים ידיים ועושים אחד לשני נעים ומסתכלים בעיניים, וזה היה רגע כזה שאמרנו, וואו, כאילו הילד מבין מה זה מגע נעים, מגע והסכמה, כאילו נהנה מהקשר הזה והמחיבור, הייתה ילדה עקבית שהוא פשוט היה מחזר אחריה כל פעם שאפשר היה דרך הגדר. אז כן, זה מתחיל כבר מהגיל הזה ואפילו לפני כן. אז במצב שמיניות היא כמו איזשהו ציר של התפתחות, ככה לאט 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 אנחנו נחשפים בהדרגה לפוטנציאל של הדבר הזה. תחשבו שנייה רגע על דימר של חשמל, זה לא סוויץ' של און אנוף. לאט לאט אנחנו יותר מגלים את הגוף, יותר מבינים את ההנאה, את הפוטנציאל, את השיחה, את המילים, את המשמעויות, עד שאנחנו בעצם מגיעים למצב של אור מלא. ואור מלא בהרבה מובנים אפשר לדמות את זה כמו לונה פארק, ומיניות בהגדרה שלי זה יכול להיות כמו לונה פארק למבוגרים, זה איזשהו מרחב שעשועים, משחקי, נעים, כיפי. אנחנו לא רוצים לגור בלונה פארק, זה לא יהיה משהו שאנחנו רוצים להיות בו כל הזמן, כל היום, אבל מדי פעם זה נעים לנסוע ללונה פארק. ואם אני ככה צטט מאסתר פרל, שהיא אומרת שסקס זה לא משהו שאנחנו עושים, זה מקום שאנחנו הולכים אליו. אז במובן הזה תדמיינו רגע את התכנון של המיניות, את החוויה שבו אנחנו מתכוננים לדבר הזה, שאנחנו מתחילים לפנטז כבר כשקנינו את כרטיסי הטיסה, או כשעשינו בבוקינג חיפוש על מלון הכי מגניב שיכול להיות. אנחנו מתחילים את ההתרגשות ואת ההתכוננות לחוויה הזאת עוד מתוך הבית. ואז בסוף זה באמת הופך להיות, כמו שנורית אמרה מקודם, זה לא הדבר עצמו, זה לא להגיע ליעד, זה להיות בתוך התהליך, זה להיות בתוך הדבר הזה. אבל אם אנחנו לא שפר עלינו הגורל ונחשפנו בגיל צעיר מדי לפורנוגרפיה, או עברנו איזושהי פגיעה מינית חס וחלילה, אז בעצם היכולת הזאת היא לווסת את האור, את העוצמות, את הרעשים, את הגירויים, בצורה שהיא מבטיחה לנו יכולת של שליטה, היא הולכת ונמוגה. כלומר, מי ש... נחשף לפורנוגרפיה, או מי שעבר פגיעה מינית, או מי שהיה עד למיניות לא מותאמת בגיל צעיר מדי, אין לו בעצם את היכולת ההכלה להגיד, רגע, זה מתאים לי, זה בא לי, זה נכון לי, זה לא נכון לי. ואנחנו צריכים לזכור, ואני לא אתמקד על זה בכלל, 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 במפגש הקצרצר שלנו, על העניין של פורנוגרפיה, אני רק אגיד נתון של דוקטור אביגיל מור ממכללת תל חי, שמדברת על זה שבעצם גיל החשיפה הראשונית של ילדים בישראל זה 9-11, והצרכנים הכי גדולים זה 11-17. אז רק ככה לסבר את האוזן ושנחזיק את זה בראש בעודנו מדברים. אז לגבי חינוך מיני קונקרטי,
אנחנו לא מספיק עושים אותו, ואני מביאה ציטוט מ-65, פשוט בגלל שהוא רלוונטי בעיניי עד היום. ובעצם הציטוט הזה אומר שהורים, יש להם איזושהי מחשבה, שיום אחד אנחנו נעשה את השיחה האחת, שהיא תהיה מספיקה כדי שהילד יבין מה זה מיניות בריאה. כלומר, הוא יחזור מאיה נאפה, ואז נשב איתו ונעשה שיחה, ונסביר לו מה צריך לעשות ולא צריך לעשות. או בשדה תעופה ככה על הדרך, נשלח אותו לדרכו, ונגיד לו, תהיה בן אדם. אבל זה לא עובד. כלומר, חינוך מיני צריך להיות משהו שמתחיל מהבית, מלידה, מהאופן שבו אני נוגעת בילד, מהאופן שבו אני מבקש ממנו הסכמה לפעולות מסוימות. אני יכולה להגיד על הילדים שלי, שוב, זה נורא מצער, אבל אנחנו בבית מבקשים רשות לפני שנותנים נשיקה וחיבוק, מי שהורס את החינוך זה הסבתות, ותמיד אני אומרת, אני אוספת אותם מהגן, לוקחת אותם לגן, אני אומרת להם, אני יכולה נשיקה, והרבה פעמים זה נורא מבאס שהילד אומר לי לא. כאילו כל האמהות מקבלות נשיקות, חיבוקים, טטטם, ורק הוא כזה, את יכולה לתת לי פה או כיף מקסימום. וסבתא כמובן באה ויש לה את המשפט שנשיקות של סבתא לא מנגבים, או לסבתא אי אפשר להגיד לא, או במקרה הגרוע, אם אתה רוצה שוקולד אז תביא נשיקה. אבל בגדול, מה שאני רוצה להגיד זה שאנחנו בעצם צריכים להבין שילדים גם בלי מילים מבינים מה זה מיניות, הם מבינים מה זה אינטימיות, הם מבינים מה זה קשר. ובעצם כשאבא ואמא הולכים יד ביד, או אבא ואמא סוגרים את הדלת, אני אומרת אבא ואמא, אבל שוב הטרוסקסואלי, אנחנו יכולים גם להגיד אמא ואמא או אבא ואבא, במקום הזה שהילדים לומדים גם בלי מילים איך נראה קשר, או מבינים מה זה תחושה טובה ונעימה שיש בתוך הבית. אני אתן דוגמה, כתבתי תזה על מיניות של נשים רווקות, ושאלתי נשים על מה המודלים המופנמים, מה הם ראו, מה הם זוכרות, והייתה מישהי שאמרת, אני לא זוכרת שההורים היו מיניים, לא זוכרת שהיו נשיקות, לא זוכרת שהיו סוגרים את הדלת, לא זוכרת שהיו יוצאים לדייטים. אבל אם היינו הולכים לאיזושהי חתונה משפחתית, אבא ואמא היו רוקדים תמיד ביחד. והיה ברור שיש שם איזשהו משהו במפגש הזה של הריקודים, שהוא מאוד משמעותי להם. והיא זוכרת את זה בתור ילדה, היא אמרה את זה כאילו כשהייתה מעל גיל 30, אבל הזיכרון הזה מלפני 30 שנה ליווה אותה ונתן לה תחושה מאוד מאוד טובה. אז בעצם, אם אנחנו רגע מסתכלים איזשהו התבוננות על כל המחקרים שנעשו בספר המעולה, אינטליגנציה מינית, אז בעצם הם אומרים שמה שבתים שמדברים מיניות בריאה, שמאפשרים לילדים שלהם כלים לעשות מסע ומתן, שאנחנו נותנים לאיברים שם, שאנחנו נותנים לגיטימציה לרגשות, לתחושות, ליכולת להגיד כן, ליכולת להגיד לא, בתים כאלה, הגיל של תחילת קיום יחסי המין עלה. עכשיו, זה לא שאני רוצה שילדים יתחילו לקיים יחסי המין בגיל 30, זאת לא המשימה שלי, אבל אני כן רוצה שכשהם מתחילים לקיים יחסי מין, אז הם בעצם עושים את זה מתוך מקום של הבנה. שהם עושים את זה מתוך בחירה, שכשהם עושים את זה, כשהם עולים למגרש של גדולים, אז הם כבר יודעים מה המשמעויות של זה. אני יכולה לתת דוגמה שבאיזושהי הרצאה שנתתי בצפון לפני כמה שנים, אז י' א' ניקים, אז אני מדברת, מיניות, בחירה, הסכמה, הסכמה נלהבת, אמצעי מניעתי, טטטטטם, ואז שני בנים ככה בסוף ההרצאה אומרים לי, טוב יאללה, חפרת שעה וחצי, מתי אפשר כבר להתחיל? אז אמרתי להם, חבר'ה, תראו, אם יש לכם בת זוג ואתם אוהבים אותה ואתם מרגישים בנוח ויש ביניכם קשר ואתם מרגישים שיש פתיחות ואתם יכולים להיות עורמים אחד ליד השני ואתה יכול לגמור לידה והיא יכולה לגמור לידך והלכתם לרופא והתאמתם ממצאי מניעה וההורים מוכנים שתהיה לכם פרטיות בתוך הבית ואתם יכולים לנעול את הדלת וזה השלב שבאמת יקדם את האינטימיות שלכם. סבבה, תתחילו לקיים יחסי מין. ואז אמרתי להם, אז בואו תגידו ככה איפה אתם ממקמים את עצמכם על הרצף. אז אחד מהם אומר לי, עוד אין לי חברה. אבל אני כן רוצה גם להגיד על השיחה הזאת, על לדבר את המיניות, על לדבר את החוויה שהיא לא רק מתוך המקום המפחיד, המרתיע, יש המון המון דברים מפחידים שקורים בחוץ ותיזהרו, כי אם תקיים יחסי מין אז יצא לכם של שרמוטה, או אם תעשה את זה יותר מדי אז תדבק במחלות שהן מועברות במגע מיני, אלא באמת לדבר על המקום הזה של הבחירה, של ההנאה, של העונג. ותן עוד דוגמה של שיחה שהייתה לי עם הבן שלי הגדול, לפני איזה שנה וחצי, שנתיים, נסעתי באוטו והקפצתי אותו לחוג כדורגל, ואני לא נוהגת לענות לטלפונים כשאני עם הילדים, אבל לא יודעת, היינו באוטו וככה, והיו ככה כמה שיחות ברצף, אמרתי, טוב, אני עונה מהר, מהר, מהר. ומתקשרת אישה, ואומרת, אני רוצה לקבוע איתך, אני רוצה לקבוע איתך, ומתקשרת עוד אישה, ואומרת, אני צריכה לקבוע איתך, מתקשר איזה בחור, אני רוצה לתאם איתך טיפול וזה. ואני אומרת להם, אין בעיה, דברו איתי ב-9, דברו איתי אחרי 9, דברו איתי, ואז הבן שלי אומר לי, אמא, למה כל האנשים האלה רוצים להיפגש איתך? אז אמרתי לו, אתה זוכר מה אמא עושה? אז הוא אומר לי, אני לא זוכר בדיוק, את איך שהוא עוזרת לאנשים. אז אמרתי לו, נכון, אמא עוזרת לאנשים להתחבר. אז אמרתי לו, אתה זוכר מה זה אומר להתחבר? אז הוא אומר לי, כן, כמו שקראנו בספר. ונכון, יש לנו באמת בבית המון המון ספרים,
מדף שלם על ספרות איך מגיעים ילדים לעולם, ואז הוא אומר לי, אז אם אני רוצה להתחבר עם יובי, אחי הקטן, אני יכול להתחבר? אז אמרתי לו, לא, אנחנו בדרך כלל מתחברים עם אנשים מבתים אחרים. אז הוא אומר לי, אז אם אני ולוטם רוצים להתחבר, לוטם החבר הכי טוב שלו, אז אנחנו יכולים להתחבר? אז אמרתי לו, אנחנו בדרך כלל מחכים עד לגיל קצת יותר מבוגר, ואז אפשר להתחבר. אז הוא אומר לי, אז באיזה גיל מתחילים להתחבר? אז אמרתי לו, כשתהיה בגיל של ניר, נגיד, הבדודה שלו, האחיינית שלי, אז בגיל הזה אפשר כבר להתחיל להתחבר. אז הוא אומר לי, אז ניר כבר מתחברת? אז הבנתי שהסתבכתי באמת. לא רק איתו, גם עם אחותי. אז אני אגיד ככה עוד במאמר מוסגר, קצת על באמת האתגרים שיש לנו בחינוך מיני בהיבט המגדרי. עבודה עם בנים, עבודה עם בנות, זה לא תמיד נתפס לנו אותו דבר, יותר קל לנו לפעמים עם בנות, יותר לפעמים קל לנו עם בנים. אז אני אגיד שבאופן כללי, כמו בהמון המון דברים שאנחנו עושים בחינוך, אנחנו בעצם הרבה פעמים מסלילים את הילדים שלנו להתנהגויות מסוימות, או לתכונות מסוימות, או לאיכויות מסוימות, שאנחנו חושבים שזה יאשרר את המיניות שלהם או את הגבריות שלהם. וכשאנחנו מדברים בעצם על מיניות, אז אנחנו הרבה פעמים מדברים במושג של doer ו-done-to. כלומר, אנחנו מעודדים את הבנים להיות גבר-גבר, סובייקט, מתחיל, כובש, עושה, ואת הבנות להיות הסובייקט, הפסיביות, האלה שמתחילים איתם, שמחזרים אחריהם, שהן יכולות להגיד כן, לא, שבדרך כלל הן צריכות לשים ברקסים. אז אני יכולה רגע להראות איך זה נראה. אז בואו נדבר שנייה רגע על בנים. זה לא רק התרבות הישראלית, למרות שזה גם הרבה קורה בתוך התרבות הישראלית. אנחנו מגיל מאוד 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 צעיר, מלמדים בנים לא להפגין רגשות, לא להיות במחוברים לעצב, צער, בושה, או כמו שחמי היה אומר, אני מחליף ישר את הכל בווייז מגלית ליוסי, כי אני לא יכול שבנות אומרות לי איך לנסוע. בקיצור, אנחנו לא רוצים להיות בחוויה הזאת שנשלטים, או כמישהו אמר, אני לא בוחר בהילרי קלינטון, אני בוחר בטראמפ, כי כל פעם שאני שומע את קלינטון מדברת, זה מזכיר לי איך אשתי אומרת לי להוציא את הפח. אז המקום הזה שבנים גדלים עם חוויה רגשית שהם בעיקר מרגישים נוח להביע זעם וכעס, וזה לא אותו דבר. ועכשיו אני רוצה להראות לכם איך זה מתגלה במציאות. אמנם היה נאפה זה ככה תסריט בפני עצמו, אבל אני אביא דוגמה מסיפור שהיה לפני כמה שנים בקריית גת, שהמון המון חבר'ה בני וו, זין, חט, הגיעו לקופת חולים לעשות בדיקות למחלות שמועברות במגע מיני, ניסו להבין מה הסיפור הזה, מאיפה כל איזה עובד סוציאלית התחילה לדבר איתם, לשאול מה הקטע, מסתבר שכולם מקיים יחסי מין עם איזו אישה בת 40. ואני רוצה להראות לכם איך ילד בן 14 יש לו הבנה במושגים בסיסיים בלימודי מגדר. אז ככה, הלכנו שלושה חברים, לא אלה שהיו איתי קודם, נכנסנו לבית שלה, חבר שלי אמר לה, יאללה שרמות, הלכי לחדר. נקראתי מצחוק, אבל גם התפדחתי מזה. הנה ילד ש... אני לא יכול להגיד, התביישתי, הייתי נבוך, הייתי חסר אונים, אנחנו עופרים את זה ישר לבושה, הנה דחקות. היא צחקה, הלכנו לחדר, שם ישר היא הורידה בגדים. ישבתי בצד, חברים שלי עשו אותה ביחד, שזה בדיוק doer done to. אני אקטיבי, אני הסובייקט, היא האובייקט, עושים עליה את הפעולה, done to, עשו אותה. כללו אותה, נתנו לה מכות, בהתחלה רק על התחת, אחר כך חבר שלי נתן לה סתירה. אז היא אמרה לו, לא, הוא צחק, אמר לה שתקי הזונה. הקטע שגם היא צחקה, עשו אותה כמו בסרט כחול. שוב, עשו אותה, doer done to, היא דומם, הוא הפועל, עושה עליה פעולה, כמו בסרט כחול. עכשיו אני רוצה רגע להתייחס לקונספט הזה של סרט כחול. כשחבר'ה בני 7, 8, 9, 10, 11, 12, לא משנה, רואים בפעם הראשונה פורנו, עד 5 דקות, וואה, זה ממש מהר. לדעתי יש לי עוד רבע שעה. לא? עד 7:25 לדעתי, לא? עד, טוב, אני מהרת. בקיצור, כשאין תיווך רגשי לדבר הזה, הם עושים עיבוד לחוויה דרך התנסות וחיקוי, וככה זה נראה. לגבי בנות, שוב, שלומדות שהן צריכות להיות אובייקט, כמו שראינו בסרט 6 פעמים, המיניות שלהם עצמם מאוד מביכה אותם, מאוד מפחידה אותם. ילדה בת 14, עניתי 10 שנים על שאלות של מתבגרים בראש אחד. ילדה בת 14, שאלה אותנטית. לפני כמה לילות חלמתי חלום, בחלום ילד עונה לי, זה עשה לי תחושה נעימה, לא הכרתי אותו בחלום, לא הכרתי אותו מציאות, הכרתי אותו בחלום. אף פעם לא זכרתי תחושות ורגשות מחלום, אבל הפעם זכרתי. אני ממש מבולבלת, אני מפחדת, אולי אנסו אותי בלי שידעתי, אולי עברתי איזושהי טראומה. כלומר, בנות, אין להם את הקונספט הזה שמיניות יוכל לנבוע מתוכם. אם אני מינית, זה כנראה שמישהו אמר לי, את כוסית. לא כי יש לי איזושהי תחושה שאני באמת יצור מיני. פתרונות.
אנחנו בעצם רוצים לעשות חינוך מיני, שהוא מותאם גיל, רגש, הבנה קוגניטיבית וגם תרבות, אבל אנחנו רוצים בעצם ללמד אינטימיות, גבולות ולראות את האחר כסובייקט. בעצם אנחנו יכולים ללמד את הדברים האלה נורא בפשטות דרך משחקים. כשאנחנו משחקים בקבוצה, בתוך המשפחה, מונופול, רמי קוב, לא משנה מה, אנחנו בעצם מלמדים ילדים להיות ביחד, זה הכיף, זה האינטימיות. עכשיו תורי, אחר כך תורה, אחר כך תורכם. החוויה הזאת היא שצריך לכבד את הכללים ולראות את האחר כסובייקט, ויש כללים כדי שהמשחק ישרוד. ואז הם יכולים לקיים יחסי מין בתור אנשים מבוגרים. להבדיל, מעולם משחקים שילדים היום פועלים בתוכו, שבו משחק מול מסך מחשב, גם אין ויסות, אין קשר עין, אין יכולת לפענח הבעה רגשית, לייצר אמפתיה, אבל גם המיניות היא מאוד מאוד כמו המשחק, מהיר, שטחי, מכוון, הישגים וכו' וכו'. אני אגיד עוד משהו, אם אנחנו נצליח לרכך את הגבולות של המגדר, ובעצם לעודד בנים לשחק משחקים שיש בהם אלמנטים שהם נשיים, אז אנחנו גם עוזרים להם לפתח את עולם הדמיון, אבל גם לא לחוש רתיעה ממה שאנחנו מגדירים כמשהו שהוא נשי. אז בנים ששמים ליפסטיק, לובשים סמלה, משחקים עם בובות או רוצים להניק. לגבי הבנות, משהו שבעיניי הוא מאוד משמעותי, ואפרופו מה שנורית אמרה לגבי הבאים, נמצא בהמון המון מחקרים שבנות שנהנו ממיניות טובה ואפילו מאורגזמה וככה יכולת להניע את עצמם, זה בנות שהיה להם קשר משמעותי עם אבא שלהם, שאבא שלהם מודד אותם להצלחה. ועוד משהו נורא משמעותי, אני רוצה לחזק אצל נערות צעירות, אצל ילדות מגיל מאוד צעיר, את התחושה שהן סובייקט. כלומר, את היכולת להרגיש בעלות על הגוף שלי, להרגיש בנוח בתוך הגוף שלי. הדבר הזה אנחנו יכולים להשיג אותו בעיקר דרך ספורט. לא בעיקר, אבל גם. אז יש בלוג מאוד יפה שנקרא Strongest than a Pretty, של אימא שקוראים לה קייט פארקר, שהיא פשוט מצלמת את הבנות שלה עושות ספורט. אז זה משהו שככה בעיניי הוא מאוד עוצמתי ועוזר להן להרגיש נוח בתוך הגוף של עצמם. אז אם אני ככה אומרת לסיכום, מה אנחנו יכולים לעשות? דבר ראשון זה לתווך תכנים. אנחנו בעצם רוצים לעזור לילדים שלנו להבין את המציאות ההיפרסקסואלית שבתוכה הם גדלים. אנחנו רוצים לעודד אותם ואת עצמנו לאפשר לדבר מיניות מגיל לידה. אנחנו רוצים לשקף להם מגוון רחב של רגשות ולא לעודד אותם רק לעולם מאוד מאוד צר מבחינה רגשית. וכמובן, לכבד את הגבולות של האחר ואת היכולת שלו להיות בעל צרכים ותשוקות שהן שונות משלנו, שצריך לעשות איזה מסע ומתן ולהרגיש בנוח בתוך אינטימיות. ונקודה האחרונה זה כמובן להנגיש גם מידע באמצעות ספרים, ואני מקווה שגם הספר שלי עונה על הצורך הזה. תודה רבה.